להזמין את מר עוזי יצחקי, מנכ"ל משרד התחבורה, ואחריו מיד יעלה המנחה של המשך היום, דניאל שמיל, כתב תחבורה של דה מרקר, שלא סתם מכרנו אותו, תראו אחר כך. אז בבקשה, מר עוזי יצחקי. תודה רבה. קודם כל אני רוצה לברך את תמר, את דוד, על כינוס היום החשוב הזה. אנחנו רואים חשיבות רבה לקידום הנושא, ועוד מעט אני אגיד גם כמה מילים מבחינת המדיניות והעבודה. רוצה גם לברך את כל מי שהגיע, את יהודה, ממלא מקום סמנכ"ל בכיר יבשה, אנשי המוניות, פריד, אנשי משרד התחבורה בהיום ולשעבר, בן שאול, והמדען הראשי, ושמח באמת לראות את כולם. אני חייב להתנצל בשמו של שר התחבורה שנבצר ממנו, כפי שאמרה תמר, ממש ברגע האחרון להיות נוכח. זה לא לעניינים, לא, לא, אני כבר יכול להרגיע אתכם. זה לא, לא, זה חשוב לו מאוד, אבל זה לא לעניינים פוליטיים. זה לעניין תחבורתי, אני לא יכול לפרט עליו. אבל בעוד שעה אתם תשמעו, זה גם נושא חשוב, אמנם קשור לתעופה, אבל גם בענייני תחבורה. כמו שאמרתי, אני באמת מברך על הכנס הזה. אני יצא לי בעבר להשתתף כסמנכ"ל במשרד התחבורה בכנס הזה, והיום אני באמת ככה מרגיש כבוד גדול כמנכ"ל המשרד לפתוח ולברך. כפי שנאמר פה, ההשקעה בתחבורה ציבורית היא השקעה גדולה מאוד, רחבה מאוד, גם בתקציבים, גם בסדר עדיפות. 37% מהתקציב, זה מה זה? אני, תאמין לי, אני שומע, אנחנו נענה על הכל. בואו תשמעו את הדברים, תבחנו אותם. הדברים זה גם דברים מעשיים שהם כבר קורים. זה לא הצהרות שהיו, ואני יודע שאתם גם שבעי הצהרות, אבל יש כבר מעשיים, יש כבר תוצאות. אפשר לראות את הדברים, אז בואו תיתנו קצת כבוד, תשמעו את הדברים, ותאמינו לי, אנחנו נתמודד עם כל טענה וכל דבר שיעלה, ואני אשמח גם לעשות את זה. ההכרה המוחלטת וסדר העדיפות של ממשלת ישראל, ואני יכול כבר להרגיע את כולם, כל ממשלה שתגיע, כל ממשלה שתעלה, כל שר תחבורה שיהיה מעתה ואילך במשרד התחבורה, לא יכול להתעלם מהתחבורה הציבורית. התחבורה הציבורית היא בסדר עדיפות, היא בעלת חשיבות, כולם רואים את זה, מפנימים את זה, מכירים בזה ופועלים בהתאם. נכון שגם הנסיבות האחרונות, עליית מחירי הדלק, הגודש במרכזי הערים, הדברים הנוספים שאנחנו רואים אותם, הנושא של בטיחות, הנושא של השיפור, שמבוצע, כל הנסיבות הללו בהחלט גורמות לכך ומביאות שכל ממשלה שלא תהיה, כל תקציב שלא יהיה, ואני מניח שגם אלה שידברו אחריי מאגף התקציבים באוצר יגידו את זה, ואנחנו רואים את זה, וכבר שאנחנו שומעים על קיצוצים לתקציב 2013 ולתקציבים שיבואו בשנים לאחר מכן, אנחנו שומעים שהתקציבים לטובת תחבורה ציבורית לא רק שלא יקטנו, אלא גם יגדלו, וזה גם מסיכומים מעשיים של אתמול בלילה עם אגף התקציבים, עם סגן הממונה על התקציבים, עם שאול מרידור. משרד התחבורה, כמו שאמרתי, משקיע רבות במסגרת תוכנית נתיבי ישראל, אמנם גם סוללים כבישים חדשים, משדרגים כבישים, אבל חלק מאוד מרכזי, ואתם תשמעו את זה גם בהמשך מהמשנה למנכ״ל של רכבת ישראל שנמצא פה, התוכנית הפיתוח במסגרת נתיבי ישראל היא גם לתחבורה ציבורית. שאומרים רכבת ישראל, זה תחבורה ציבורית, וציין פרופסור מעלל את העניין של חיפה, שיש קו רכבת מצוין, אז אין חנייה, ואני עכשיו גם חוזר מרחובות וראיתי איזה שימוש גדול ורציני שם יש לרכבת. אז כמו שיש את הקו של תל אביב באר שבע, שהחל מיולי אנחנו קיצרנו אותו והשימוש שם הולך וגדל, אז יוקם גם ומקימים כבר את קו אקו כרמיאל, את קו רכבת העמק חיפה בית שאן, וכל התוואי נמצא בעבודות, ומי שרואה ומסייר, פשוט רואה שבונים את הארץ במסילות ברזל, שזה לטובת תחבורה ציבורית,
אם זה קו הבשור של אשקלון, באר שבע, קו ירושלים, תל אביב, שמתבצעות עבודות מדהימות. אני פעמיים שלוש הייתי שם, זה פשוט לראות מדע בדיוני, מה שמבוצע שם, וזה כל הדברים האלה לטובת התחבורה הציבורית. גם השקעות בכבישים יגיעו למיצוי מסוים, וההשקעה היא תהיה לטובת התחבורה הציבורית, אני ציינתי את הרכבות, ולא פחות חשוב מזה, וזאת ההשקעה וההתמקדות של השנים הקרובות, זה מערכות הסעה המוניות. הרכבת הקלה בירושלים, אמנם חבלי לידה, מחלות ילדות, אנחנו רואים גם את המפגינים בחוץ, אבל אם נסתכל בשורה תחתונה, גבירותיי ורבותיי, מדובר פה בהצלחה גדולה מאוד. אנחנו מעל 110,000 נוסעים ביום, אנחנו בשעות השיא מסיעים רכבת של 500 אנשים, שזה שווה ל10 אוטובוסים, ואני ראיתי פה אנשים פעילים בסביבה ובשמירה על הירוקים, והדברים האלה הם דברים מאוד משמעותיים. אם אנחנו מסיעים 500 איש ברכבת בשעת השיא, זה אומר להוציא 10 אוטובוסים בציר הרצל, וזה לא דבר שהוא דבר פשוט, אלא דבר מאוד משמעותי. הרכבת גם שיפרה את הנושא של שיפור ברמת זיהום האוויר במרכז העיר. היא החייתה מחדש את מרכז העיר ירושלים. מי שמסתובב בשוק מחליודה יכול לראות שהשוק הזה פורח, וככה זה הכיוון, וככה זה מה שאנחנו רוצים לעשות. וגם אם יש בעיות, יש גם שיפורים. הכנסנו שיפורים, הוכנסו עוד 30 רכבות ביום בחודש האחרון. לקראת חודש ינואר מתנהל מסע ומתן עם הזכיין, ואנחנו נחליף גם את מערכת הקרטוס. אנחנו יודעים שיש איתה בעיות, אומנם משיפורים, אבל נשפר את כל הדברים כדי לשפר עוד ועוד. והמערכת הזאת של ירושלים היא מאוד חשובה לנו, אנחנו גם פועלים להאריך גם לנווה יעקב, גם להדסה עין כרם את הקווים, ובהחלט מדובר פה בהצלחה גדולה מאוד. אמנם יש הרבה מה לשפר, כמו בהרבה דברים, אבל צריך להסתכל על הדברים הטובים באמת שנעשו. מבחינת תל אביב, הרפורמה בתל אביב כבר יש איבת שנה ומעלה. אנחנו בחודשים הקרובים נבחן את התוצאות של הרפורמה. על פי בדיקות ראשוניות, סטודנטים, צפון העיר, מרכז העיר, יש תוצאות חיוביות. אני לא יכול לבוא להגיד תוצאות אמפיריות, מדעיות, מדויקות, אבל בהחלט יש מגמה חיובית. המגמה בירידה של מספר הנושאים נעצרה, ואנחנו בהחלט יכולים לראות עתיד ורוד ובסיס לתוצאות חיוביות. כמו שאמרתי, בחודשים הקרובים, ככה לפחות הובטח לי, ואני אבדה את זה באופן אישי, שמבוצע סקר. אנחנו נבחן את התוצאות של הסקר, ועם זה אנחנו נתקדם הלאה. גם בעניין של הרכבת התחתית בתל אביב, כבר יש 3 אתרים שחופרים בהם. כלומר, זה דברים שכבר מבוצעים. הקו האדום כבר נמצא בהקמה. אנחנו שבוע הבא נפרסם מכרז לציוד הנייד ולקרונות. אנחנו במכרזים שפרסמנו לתחנות ולחפירות. קיבלנו הצעות טובות, זה הדיווחים שאתמול קיבלתי, ובהחלט זה נראה טוב. גם הקו הירוק, הקו הנוסף, כבר אושר, נחתמו הסכמים, ואני בטוח שאם שנה הבאה אנחנו נתכנס פה בסינמטק, באותה תקופה של השנה, אנחנו כבר נראה מסביבנו עבודות. כמובן שזה לא יהיה קל, תקופה לא פשוטה, וגם ירושלים עברה את זה, אבל בסופו של דבר זה משתלם, ואנחנו צריכים להסתכל קדימה. אנחנו אתמול העברנו לחברת הבקרה שתבדוק את המכרזים של קווי ה-BRT הבאים. הקו האדום המקדים, מה שנקרא על תוואי הרכבת התחתית. אנחנו רוצים לפרסם מכרזים בקרוב ולצאת עם מערכת הסעת המונים באוטובוסים. אושר גם ונחתם הסכם לגבי הקו הכתום של נתניה, וגם המכרז הזה יצא בקרוב אחרי שיעבור את אישור של חברת הבקרה, וגם הקו הוורוד, מה שנקרא השרון, אני מקווה שאני לא מתבלבל בצבעים, אבל השרון גם הוא יצא לפועל. המכרזים הועברו לחברת הבקרה, ואנחנו מתכוונים לצאת עם זה
כמה שיותר מהר, כי הנושאים האלה כמובן חשובים לנו, ואנחנו רואים חשיבות גדולה מאוד. גם לגבי, גם אחרי זה אני אתן כמה דקות אם ירשו לי פה, אני מבטיח אני אענה על הכל. גם לגבי חיפה, במהלך השנה הבאה תתחיל לפעול המטרונית, אנחנו מאוד מתקדמים עם חברת יפנוף, גם מהיבט התשתיות, גם מהיבט הציוד, גם מהיבט הנגישות של הרציפים, שנמצא שם איזושהי בעיה, ימצאו הפתרונות, ואנחנו במהלך השנה הבאה נתחיל להפעיל את המטרונית, כך שאנחנו בכל שלושת המטרופולינים הגדולים, ירושלים, תל אביב וחיפה, ניתן מענה, כמובן בתל אביב זה כולל גם את גוש דן. דברים נוספים שמבוצעים זה מעבר לתשתיות או במסגרת התשתיות זה נתיבי תחבורה ציבורית, זה שיפורים לגבי התחבורה ציבורית עצמה. המידע נעשתה בשנה האחרונה עבודה מאוד מקיפה להעניק מידע לציבור, גם במרכזי שירות טלפונים, גם בתחנות עצמם, וגם החברות משקיעות בזה הרבה מאוד, ואנחנו רואים את התוצאות. הנחות בתחבורה הציבורית במגזרים השונים, אני יכול לספר לכם שלפני שבועיים ביקרתי בכפר קסם, וסיפר לי ראש המועצה איך התחבורה הציבורית הצילה ומצילה את היישוב שלו. אם מדברים על צדק חברתי, זה גם צדק תחבורתי, ואנחנו נתנו והענקנו בשנה האחרונה דחיפה מאוד משמעותית לתחבורה הציבורית במגזר. הוא סיפר לי, ראש המועצה של כפר קסם, איך היה לוקח לו שעות על גבי שעות להגיע מכפר קסם לאוניברסיטה בירושלים, ואיך היום שיש תחבורה ציבורית נגישה, יעילה, מהירה, מתוך כפר קסם, מחוברת לפתח תקווה ולתל אביב, ניתן להגיע לכל המקומות. אנחנו מקבלים גם דיווחים וראינו את זה ברעת, ששם הענקנו תחבורה ציבורית, אפשרות גם ליציאה לעבודה, גם ללימודים, גם לעסקים, והדברים האלה גם בתוך היישוב עצמו. סיפר לי ראש המועצה ברעת, שנשים נוסעות באוטובוסים לבקר את בני המשפחה בקצה השני של היישוב, דבר שלא היה שנים, וזה מראה עד כמה באמת התחבורה הציבורית נותנת אפשרויות. אנחנו גם מרחיבים את השימוש ברב-קו. אני יכול לבשר לכם שאתמול התקיימה ישיבה פוריה מאוד עם נציגי מוניות השירות, ואנחנו נכליל את הרב-קו גם במוניות השירות ונכניס אותם לתוך המעגל הזה. אנחנו גם נרחיב את האפשרות של שימוש בכרטיסי אשראי לתשלום במוניות הספשייל, במוניות המיוחדות, ובכל הפעולות האלה אני בטוח שנצליח ונגביר את השימוש בתחבורה הציבורית. זה נכון, והטענות הן גם נכונות, והביקורת היא גם נכונה, שיש עוד הרבה מה לעשות. אבל אני חושב, ושוב אני חוזר ואומר, כל ממשלה שלא תהיה, היא תשקיע בתחבורה הציבורית, זה הכיוון, זה הסדר העדיפות, ואני חושב שאנשי תחבורה בת קיימה וכל הארגונים הירוקים והארגונים שתומכים בתחבורה ציבורית, וגם הארגונים והעמותות של הבטיחות בדרכים, יכולים להסתכל בגאווה על הפעילות שלהם, כי אני חושב שבשנה הזאת ובשנים הקרובות יוכלו להניב פירות ולראות באמת הרבה תוצאות לעמל שלהם. מבחינת משרד התחבורה, אני חייב להגיד שתי נקודות חשובות. הניהול בשנים האחרונות של משרד התחבורה את כל נושא התחבורה הציבורית, בוא נגיד, לא היה כזה חזק. הרבה חוסר של משאבים, ידע שברח החוצה, יכולות ארגון וניהול שיצאו מהמשרד, הדברים האלה הולכים להשתנות, ואני מתחייב שהם יבוצעו, וכבר בשנה הקרובה, ולצערי הרב, אם לא היה את העצירה הזאת של בחירות ואי יכולת לפעול מבחינת תקציב ומבחינת הארגון, היינו כבר מקימים את הרשות לתחבורה ציבורית ארצית. יש לנו הסכמה עם האוצר, יש לנו הסכמים חתומים עם האוצר, יש לנו הבנות עם נציבות שירות המדינה על תוספת של 40 משרות חדשות למשרד התחבורה לטובת הקמת הרשות לתחבורה ציבורית. בראש הרשות לתחבורה ציבורית יעמוד בעל תפקיד ברמת מנכ״ל,
והדברים האלה יקבלו ויביאו את הכוח חזרה למשרד התחבורה, את החול, את היכולת לשלוט ולנהל ולבצע את כל השיפורים ואת כל הפעילות שאני פירטתי, ובטח גם תשמעו עליה היום. אנחנו כבר, אגף אחד, כבר מתחילים לקלוט ממש בשבועות הקרובים את העובדים. זה אגף הרגולציה על הרכבת, אגף בכיר רגולציה על הרכבת, ואנחנו גם בעניין הרכבת, אנחנו אלה שנוביל, נקבע את המדיניות ונראה באמת שהיא מבוצעת. זה מה שיהיה בשנה הקרובה, אתם תרגישו את זה, כלומר ייקח תהליך, אבל כבר בשנה הקרובה הרשות הזאת תקום, ימונה לה, כמו שאמרתי, מנהל רשות ברמת מנכ״ל, וזה בהחלט דחיפה. דבר נוסף זה הנושא של שקיפות והצגת מידע לציבור, טיפול בתלונות ציבור וכל מה שנוגע בנושאים הללו. גם בעניין הזה אנחנו צריכים להשתפר. אנחנו פרסמנו שבוע שעבר, וזו יוזמה שלנו, לפרסם את דוח תלונות הציבור, ואנחנו עמדנו על זה שאנחנו נפרסם את זה דווקא בתקופה הזאת, ודווקא שכולם יבואו ויראו, והדוח היה דוח לא פשוט לשנת 2011, תלונות רבות כתוצאה מהרפורמה והחבלי לידה ומחלות ילדות של הרכבת הקלה בירושלים, אבל אנחנו סבורים, וככה אנחנו גם נמשיך לנהוג, ששקיפות ומידע לציבור ולהציג את הדברים ולהציג גם את הבעיות ולבוא ולהתמודד עם הבעיות היא דרך לשפר את השירות. ואנחנו דוגלים בדבר הזה. אני באופן אישי סבור שהעניין של שיפור שירות בתחבורה הציבורית הוא ערך עליון, ואני הצבתי את זה בראש סדר העדיפות. אני מבקש להזכיר שגם בתפקידי הקודם כסמנכ"ל בכיר תנועה, אגף הרישוי, אני לקחתי אותו כאגף קשה מאוד, מפורק למדי אפשר להגיד, עם תורים רבים במשרדי הרישוי, עם טרטור אזרחים, ובמספר פעולות שביצענו, אגף הרישוי בחורף האחרון קיבל את פרס האגף היעיל בשירות המדינה בהתייעלות וצמצום בירוקרטיה. את אותם דברים אני פה מתחייב לעשות בתחבורה הציבורית. אנחנו נסביר הכל. אנחנו נסביר. כמו שאמרתי, הנושא של תחבורה ציבורית הוא בראש סדר העדיפות. יש הרבה מה לעשות, אנחנו נציב את זה ומציבים את זה בראש סדר העדיפות גם של התקציב. אני אמרתי, יש לנו סיכום עם אגף תקציבים באוצר, לא יהיו קיצוצים, ולא רק שלא יהיו קיצוצים, אלא יהיו תוספות לטובת התחבורה הציבורית. אנחנו נראה את זה גם בהנחות, גם בסובסידיות, גם בהשקעות, וכבר בשנים האחרונות ראיתם את ההשקעות בתחבורה הציבורית ובתשתית לתחבורה הציבורית, ואני בטוח שביחד נוכל לראות את התוצאות בעניין הזה. אם יש מספר שאלות והמארגנים מאפשרים, אז אני אשמח להם. אז שלום לכולם, אנחנו נאסוף כמה שאלות מהקהל, נעשה, אני מבקש מכולם קצת לשמור על סדר ונימוס תוך כדי שאנחנו עושים את זה, כן, ולא להתפרץ את דברים שהדובר. אז מי השואלים הראשונים? שורה שלישית, קבוצה של מגמה ירוקה. בתור סטודנטית בירושלים, קודם כל יש לי הערה על ה-500 אנשים בשעות העומס ברכבת הקלה. זה מדובר ב-500 אנשים ברכבת הקלה ועוד מאות, אם לא אלפי אנשים בתחבורה ציבורית, אוטובוסים. 5,000, סליחה. ועוד אלפי אנשים באוטובוסים, שמדובר בנסיעות בדוחק ובתנאים שאפילו לא מתאימים למדינת עולם שלישי. שאני מרגישה ממש בושה לגור במדינה שעיר הבירה שלה נראית ככה. דבר שני, אני הייתי בתחבורה ציבורית בעולם, אני הייתי בפראג והיא מדהימה. ובניו יורק והיא גם... כן. והשאלה שלי... בוא נשמור על...
שמשווים את השאלה שלי היא שידוע שבחיפה, בגלל שאפשרו תחבורה ציבורית בסופי שבוע, כמות תאונות הדרכים ירד באופן משמעותי מאוד, וזה הציל רבים ממוות. אני שואלת למה בעוד ערים בארץ אי אפשר לעשות תחבורה ציבורית בסופי שבוע? טוב, אנחנו נאסוף עוד שתי שאלות. אז שם בחולצה הארוכה בסוף. זה שמסתכל עכשיו אחורה. שתי שאלות אפרופו הרכבת הקלה. אז מה שאתה מכנה תקלות ילדות נמשכות כבר כמעט שנה וחצי, הן לא עוברות, ומי שסובל את תקלות ילדות עליהן זה לצערי לא אנשים שיכולים להשפיע, אלא אזרחי תושבי ירושלים שאין להם אלטרנטיבות, נגררים, כל שינוי פוגע בהם. והשאלה היא למה תקלות הילדות האלה, למה להתגלח בעצם עלינו, על התושבים, ולא לאפשר חלופות שאנשים לא טוב להם לא יבחרו. כן טוב להם יבחרו, לא צריך להחזיק את תושבי ירושלים כשבועים של מחלות הילדות האלה שנפחות כבר מעל שנה. שאלת המשך, אם עכשיו עוברים לפורמט מטרונית בחיפה ובתל אביב, קווי BRT ברכבת קלה, מה אני יכול לספר בעתם של תושבי תל אביב שלא יחזרו על אותן תקלות ילדות במשך שנה ויותר גם לתושבי תל אביב? טוב, השאלה האחרונה, לא לרכבת בירושלים, מי רוצה? חיפה. אז חיפה, אז יש להם מישהו אחר בחיפה, טוב. שלום. כסטודנט עכשיו בחיפה, אני רוצה לדבר על... שומעים? יש עכשיו פרויקט מבורך, אני חושב, של חשמול הרכבת. הבעיה שבחיפה, אני חושב שגם העירייה, אני לא חושב, אני יודע, שגם העירייה וגם הרכבת, מסכימים על זה שחשמול הרכבת ויצירה של מסילה מחושמלת עם קווי חשמל בתוך העיר התחתית, בעצם קוברים את העיר התחתית, מנתקים את הים מהעיר, ואנחנו מבקשים ורוצים ודורשים ממשרד התחבורה לחשוב שוב על התוכנית הזאת, לחשוב עליה לטווח ארוך, וליישם שם תוכנית של מנהור של הרכבת, ככה שגם תהיה רכבת מחושמלת, וגם לתושבים חיפה תהיה מחוברת לים. זה יהיה הפתרון הנכון ביותר, ואם אפשר, ברשותכם שאלה נוספת. עד מתי ועדי העובדים הגדולים של רכבת ישראל, רשות שדות התעופה, הנמלים, יחזיקו בביצים את כל הציבור? תודה. טוב, לגבי ירושלים, כפי שנאמר פה, יש הרבה עוד מה לשפר, נכון? אני יודע שיש תלונות על קו 19, של גם לאוניברסיטה, גם להר הצופים, גם לקמפוס השני בעין כרם. אנחנו יחד עם אגד מכירים את הדברים, אנחנו מנסים לשפר כמה שיותר דברים. נכון, ואת זה גם פה ניסה להגיד יהודה אלבז, ממלא מקום סמנכ"ל בכיר יבשה, בשעות העומס בכל העולם קיים דוחק מסוים, קיים עומס מסוים, אנשים יותר ויותר משתמשים בתחבורה ציבורית. אנחנו, כמו שאמרתי, הוספנו 30 רכבות ביום לרכבת הקלה בירושלים, יש עוד מספר שיפורים שאנחנו רוצים לעשות. בקרוב גם תהיה פעימת הר הצופים בירושלים, שנכניס שיפורים נוספים, ובחודש ינואר, אנחנו מתכוונים, חודש ינואר-פברואר, לבצע פעימה נוספת. כך שיחד עם הפעימה שהייתה בינואר ב-2012, בסוף יוני 2012, אנחנו נשלים את הטיפול בירושלים, וכמובן תוך כדי נוסיף עוד ועוד דברים. זה גם עונה לשאלה השלישית של מחלות ילדות. תראה, הפרויקט בירושלים הוא פרויקט חדשני. פעם ראשונה באמת שעובדים עם מערכת פתוחה, שבאים וכולם עולים לאוטובוס, ואני כירושלמי מלידה יכול להגיד שזה גם לי לא היה קל לשנות גם את הכיוון בראש, ואפשרות לעלות למערכת פתוחה ולחשוב על איך לשלם ומה לשלם, ולהעביר רפורמה כזאת עם קווי הזנה ועם שינוי של קווים שעוברים בתוך השכונות ומזינים לתוך קו הרכבת הקלה, זה מהפך לא פשוט בתפיסה של שנים שלא נעשה שום שינוי בעניין הזה, והיו אוטובוסים, ולכן
אם אנחנו אומרים שנה ואפילו אם זה ייקח יותר, זה אני חושב שסביר. יחד עם זאת, וזה עונה על השאלה הרביעית, אנחנו מתחייבים לבחון ולראות את כל הלקחים והמסקנות וליישם ולא לחזור על אותם טעויות שהיו בפעולות הראשונות. לגבי תחבורה ציבורית בסוף שבוע, קודם כל אני רוצה לבוא ולומר באמת בדברים שאנחנו באנו וגם בדקנו בלי להיכנס לעניינים פוליטיים כאלה ואחרים, צריך לבוא ולראות עד כמה באמת נדרשת התחבורה הציבורית בסוף שבוע. בואו באמת נהיה אמיתיים בעניין הזה. בואו אנחנו נבדוק את העניין הזה. בסדר, בואו צריך לבדוק את העניין הזה. לא לבוא ולפזר סיסמאות. אני רוצה לבוא להגיד לכם שבמקומות מסוימים, כולל גם בהרצליה, שצעקו וזעקו תחבורה ציבורית ובדקנו את זה, אני לא בטוח עד כמה באמת היה צריך את זה. אבל במקרה אחד כזה אחר, אנחנו רבותיי, אנחנו צריכים להסתכל על הדברים הגדולים וצריכים להסתכל, רבותיי, אנחנו לא אמרנו להישאר בבית ולא אמרנו, אמרתי עד כמה צריך לראות שכלל הציבור. אז בוא קודם כל, רבותיי, בוא קודם כל נבדוק עד כמה דרישה מקצועית יש. ואני אומר לכם, אנחנו נבדוק את זה, ואנחנו מתכוונים לבדוק את זה, ואנחנו לא מבטרים על שום דבר. אתה בעד שהנושאים יישארו בבית בשבת, זה לא נכון. התחבורה בכלל מצפצף על הנושאים בתחבורה הציבורית. זה לא נכון. לגבי חיפה, הנושא של החשמול, אנחנו לקחנו, ויכול להעיד על זה פה אנשי הרכבת שנמצאים, גם ירון משנה למנכ״ל, לקחנו את התקנים בעניין החשמול, את התקנים המחמירים ביותר, ואני גם שנכנסתי לתפקיד גם בדקתי את זה, ואמרתי עד כמה באמת הלכה הרכבת רחוק, את התקנים המחמירים ביותר, וזה הוסכם עם עיריית חיפה, ונחתם הסכם עם עיריית חיפה בעניין הזה. כך שבעניין הזה אפשר להיות רגועים. אבל מה שהעלית פה לגבי העניין של העיר התחתית, מה שראש העיר יונה יאב בצדק קורא לו ונלחם עליו, זה עניין של חזית ים עירונית, בזה הוא צודק. אני חושב שאנחנו צריכים לסייע לו, ואנחנו נסייע לעיר חיפה בעניין הזה, וכבר מתקיימים דיונים, וזה יותר עניין של איך לפנות את החלקים בנמל ולבוא ולאפשר את הגישה מאזור המושבה הגרמנית ומאזור הכרמל ישירות לים, כמו שקראו לזה ברצלונה של ישראל. בהחלט אני חושב שיש פה עבודה מאוד משמעותית לעשות, אנחנו משתפים פעולה בעניין הזה. זה יותר נגוע, זה יותר נוגע לעניין של הנמל ופחות לעניין של הרכבת. אנחנו לא רואים ברכבת איזשהו עניין קריטי בעניין הזה. לקחו את התקנים המחמירים ביותר, ולכן גם העירייה דרך אגב מסכימה איתנו בעניין הזה, ולכן אנחנו נקדם את הפרויקט. עירייה אחת מעל הסכם פשרה שהיא לא סליחה. אני לא רואה את ראש העיר כזה מסכן שמכריחים אותו לחתום על הסכמים שהוא לא רוצה. זה לא יעזור שהנמל יהיה פתוח עם מישהו יגשת אליו. יהיה אפשר לגשת, זה תהיה חזית ים עירונית מה שנקרא. וכולי. לגבי ועדי העובדים, אני חושב ששוב, כמו דברים אחרים, זה יותר עניין של סיסמאות, אם רוצים ובאים ורוצים לעשות דברים, ואני חושב שגם הוכחנו את זה בהסכם שנחתם עם חברת ועובדי רכבת ישראל בחודש מרץ האחרון. אם הממשלה נחושה, יודעת מה שהיא רוצה, הדברים הם דברים ריאליים, הדברים הם דברים רציניים, העובדים הם לא נגד הציבור, העובדים גם מבינים את זה. זה הוכח ברכבת, ברכבת יש לנו עכשיו יחסי עבודה מצוינים, יש לנו שם שקט תעשייתי, הרכבת עובדת באמת ללא שום הפרעות, ואני לא חושב שצריך להתאפס לסיסמאות כאלה ואחרות של ועדי העובדים ודברים כאלה ואחרים. בואו נסתכל על הדברים באמת בצורה ריאלית, שהממשלה רוצה היא עושה, ושהממשלה גם ראתה לנכון לבוא ולסגור את מעץ כיחידת סמך ולהקים חברה לאומית לדרכים עם חצי מהעובדים ועם הרבה יותר התייעלות, היא גם עשתה את זה, וברכבת נתתי דוגמה ובעוד מקומות.
אז אני אומר, בואו נסתכל על הדברים העיקריים ולא על התפל, וביחד, ובאמת ביחד, אין לנו שום כוונה להתנגח, או להפך, אנחנו כמובן רוצים לשפר, נכונים לשפר, משקיעים את התקציבים ואת המשאבים לשפר, ואני בטוח שזאת הדרך. תודה.